אפרופו תפילות, אתה יודע שלביתר ירושלים כבר יש רב צמוד, הרב עמי פייקובסקי מלווה אותה. אנחנו מכירים אותו. בוודאי, כן. היה שחקן ביתר תל אביב וביתר אשדוד. גל ליפוביץ' מאפס את השעון. מבט אחד לרמי בן יצחק, מבט שני לעבד אל עוברה. הכל מוכן. המשחק האחרון כאן בבאר שבע, הפועל באר שבע מול ביתר ירושלים, ברדה אל מליקסון, מליקסון לגורדנה, סוארז, אוגו, בוזגלו. טוויטו, מליקסון, הכדור של ביתר ירושלים. סביר להניח שמליקסון לא יתייק את העונה הזאת בכרטיס הביקור שלו, ירצה אפילו לשכוח אותה, לא עונה גדולה שלו. תומר ירוחם אל כהן, גבאי. סוארז, טאה, ממלא היום את המקום של פיוביץ' במרכז ההגנה של ביתר, של הפועל באר שבע. אוגו, טאה, ביתר הגיע באמצע העונה מהפועל רעננה, הוחתם לחוזה ארוך טווח. בשנה הבאה תהיה לו התמודדות גם עם שיר צדק שמגיע לקבוצה הזאת מהפועל קריית שמונה. מליקסון, הוא הולך לבוזגלו, ורק שתדעו לכם שהגבר הזה, מאור בוזגלו, כבש בקריירה שלו לרשת של ביתר ירושלים יותר מאשר כבש לכל רשת אחרת. שבעה כיבושים, גם אשדוד ספגה ממנו שבעה שערים, אבל את ההישגים האלה מול אשדוד הוא כבר לא יוכל לשפר בעונה הבאה. מול ביתר הוא יוכל. בוזגלו אל הרחבה, יש לך זיכרונות מהאצטדיון הזה שיהיה? אוהו, הרבה מאוד. הנה, אז אתה יכול להיפרד, הבאתי אותך למשחק שבו סוגרים שערים כאן. אנחנו נפרדים כנראה מהאצטדיון הזה, אבל אני זוכר שבדרך, הדרך הייתה מאוד ארוכה, הרבה יותר ארוכה מהיום, שתדע, מוטי. לא, אבל היום היה לנו נהג, נהג, זה לא ככה. ולהוסיף לזה, היו פה באמת קבוצות גדולות בבאר שבע, בתקופה של אביטן, ברד, נומה, הרבה מאוד שחקנים טובים שהביאו גם אליפויות לקבוצה. בוא נהיה עם ההתקפה הזאת של ביתר ירושלים. מטוביץ' יחד איתו בן ביטון, שני מגינים נאבקים על הכדור. מטוביץ' משתחרר, מועד, ליבוביץ' שורק, יש כדור חופשי לביתר ירושלים. אליכם הרעות, הפועל באר שבע עם 99 שערים העונה הזאת, לזכות ולחובה כמובן, ביחד. והיום אנחנו נראה כאן את שער המאה. פרדה ליד הכדור, סזר וכחילה וקריאף ואיצי כהן, והכדור הזה בידיים של לבקוביץ'. מוטי, אלה שתי קבוצות ששיחקו כבר 85 משחקים, אתה יודע? כן. ותשמע טוב, זה משהו מדהים מה שקורה במשחקים ביניהם. שתי הקבוצות יש להם 34 ניצחונות, לשתי הקבוצות. לשתי הקבוצות יש 34 הפסדים.
ותוצאות תיקו, 17-17. אז היום יהיה שובר שוויון. היום אי אפשר לדעת, יכול לצאת תיקו. לא, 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 זה משחק פתוח, זה גולים. כן, כן. טוויטו, סוארס. טאה. הוזג לו אל ביטון. הוזג לו. גורדנה, סוארס. טוויטו מחכה לכדור, סוארז הולך על ג'ון הוגו. ביטון, לא זהו, מוזג לו, עכשיו פרדה. פרדה. הכדור הזה בידיים של בן רב. בן רב לראשונה עונה, בן קורות שער ביתר ירושלים. בחור בן 26 ששיחק בשנה שעברה בביתר, אבל בביתר תל אביב רמלה. לפני זה רשם 4 הופעות בודדות ברמת השרון בליגת העל, ולמעשה היום זה המשחק החמישי שלו בליגת העל. מוטי, זה גם מסוג המשחקים שאומנם הוא לא קובע כלום, אבל קובע הרבה מאוד, הרבה מאוד שחקנים פה. גם המאמנים, גם ההנהלות עוקבות אחרי השחקנים, ובסופו של דבר כשיחליטו על המסגרת של כל מועדון פה, שחקנים צריכים היום להוכיח שמגיע להם להיות במועדונים האלה, וזה שני מועדונים, היום זה שני מועדונים של צמרת. סזר! בן רב גדל במחלקת הנוער של מכבי חיפה, בדור מוצלח שהיה לו גם את מוחמד גדיר ואת זגורי ואת שלומי אזולאי של ביתר ירושלים שהיום לא משחק, ואת בירם קיאל ואת תומר חמד ורפי דען. והילד הזה עשה דרך לא פשוטה עד שהגיע לשערי ליגת העל, שחק במכבי כפר יונה, שחק בנס ציונה, כפר סבא. 7 דקות. ויליאם סוארז אל טוויטו. נפקוביץ'. ביטון. מטוביץ' יחד עם בוזגלו. העבירה היא של מטוביץ', הכדור של באר שבע. שני שחקנים של ביתר ירושלים יגיעו מחר לאימון הנבחרת הלאומית, אלי דסה המגן ושלומי אזולאי. לראשונה בקריירה שלו הוא כבר אמר שזה חלום ילדות, שזה חלום שהתגשם. הנה ברוליס קליינמן יושב היום ביציע, סתיו שושן הצעיר ממלא את מקומו כשוער מחליף, בן רב בן הקורות, סתיו שושן על הספסל. רב עוד לא עמד במבחן של ממש, עם הכדור הזה הוא הסתדר טוב מאוד. סזר. קחילה. בעת האחרונה את מקומו של סזר במרכז ההגנה. סזר חוזר לשחק, הוא שיחק בשבוע שעבר זה דקה נגד מכבי תל אביב, אבל לא שיחק חודשיים מאז הניצחון 2-1 בתחילת הפלייאוף מול קריית שמונה, בקריית שמונה. תא לפקוביץ', גורדנה. היה את הכדור הזה לגבי שנמצא בנבדל. טוב, גם תשמע, אחרי
אחרי שאנחנו מדברים פה על השחקנים, על המועדונים, על ההישגים, יש לנו גם את גיא לוי, מוטי. גיא לוי עשה עבודה נהדרת, עבודה טובה. נכון שקיבל את הקבוצה במקום הרביעי שקורצקי עזב את המועדון, אבל הוא מסיים את זה במקום הרביעי, והישג גדול. לשמור על זה היה קשה מאוד. ביתר הביאה תוצאות נהדרות, ובסופו של דבר כתפה את הפירות שבעצם מגיע למועדון הזה, לקבוצה. לא חופן מחמאות לגיא לוי על העבודה שהוא עשה בביתר ירושלים, ומן הסתם אפשר ללמוד מהמקרה של גיא לוי שמה שלא טוב בסכנין לא בהכרח לא טוב בירושלים. זה נכון. יכול להיות שמאמן לא מתאים פה, ושם הוא מתאים. דני פרדה. ממן על הדשא. שחקן מצוין, גם במכבי פתח תקווה הוא עשה דברים ענקיים, אבל לא יודע, הוא לא מקבל מספיק קרדיט במועדונים. אתה מדבר על פרדה. על פרדה, כן. כן. הוא לא מקבל מספיק קרדיט פה בביתר ירושלים. ויש לו, יש לו הרבה כדורגל, יכול להניע קבוצה, יכול להחזיק את המשחק. בסך הכל שחקן שאם הוא יקבל יותר לשחק, אנחנו נראה ממנו הרבה דברים יפים וטובים, מה שאין לה הרבה שחקנים. דאו ג'ון אוגו הוחתם לארבע עונות נוספות כאן בבאר שבע. אין ספק שהציג עונה מצוינת. היה סוג של גרזן בחוליית הקישור של באר שבע. תראה, מאוגו שמשחק גם קשר, אתה יודע, לפעמים שהוא יוצא, הוא יש לו מבנה גוף נהדר, משחק ראש טוב. בסך הכל אני מצפה ממנו להרבה יותר, הוא שחקן מעולה, אין ספק. והקהל אוהב אותו, אבל עוד לא הביא את מה שהוא מסוגל להביא. סך הכל גם ארבעה שערים העונה בליגה. זה עוד לא המספרים ש... לא הייתי אומר שיהיה רק ארבעה שערים, אלא הייתי אומר ארבעה שערים. רגע. אלא הייתי אומר ארבעה שערים, מדובר בקשר אחורי, שלא, התפקיד שלו זה לא לכבוש שערים. אבל הוא יוצא הרבה, ועם משחק הראש שלו הפנטסטי. עדיין הוא בקו האחורי של הקישור, וארבעה שערים זה בסדר. המילה רק, אני מוחק אותה. בסדר? אתה יכול למחוק. אני כמאמן, אני אומר לך שהדרישות שלי, זה לא רק להתגונן, לא רק להסתגר. הביאו אותו, תשמע, הוא עולה הרבה כסף גם, הוא שחקן שצריך לתת תנופה לקבוצה, הוא צריך לדחוף את הקבוצה, הוא מגיע גם למצבי בעיטה, יש לו בעיטה נהדרת, יש לו משחק ראש טוב, הוא צריך הרבה יותר לתת. מליקסון, אל בוזגלו, אוגו, טוויטו, מחליף היום את אופיר דוידזאדה, שנשאר על ספסל המחליפים. גם בעת הפציעה של דוידזאדה, אתה רואה, אם יש הרבה שחקנים, מוטי, שלא מתרגשים, דווקא שחקנים כמו טוויטו, אתה יודע, כאלה שחקנים שלא, שחקנים שלא קיבלו הרבה לשחק, אלה כן מתרגשים, אפילו שהמשחק לא קובע. הם יודעים שמסתכלים, הם רוצים לתפוס את המקום, הם יודעים שדוידזאדה, נגיד, שחקן מעולה, שחקן נבחרת שקשה להזיז אותו. בוא נפנה את הצופים שלנו, אם הם רוצים, לעבור למשחק של מכבי חיפה מול קריית שמונה. פנדל למכבי חיפה, פנדל שני במשחק הזה. אנחנו כאן עם דובב גבאי, שנכנע לגלישה של קריאף. נחמני, 4-1 למכבי חיפה. קריאף. ירוחם. ראית מה היה פה באמצע? גורדנה נתן רוחב, פגע בשופט. הוא כועס על השופט, למה אתה עומד בדרך? למה אתה לא זזת? הוא צועק עליו, אם היינו יכולים לראות את הקטע עכשיו, זה משהו מדהים. הוא בא בתלונות לשופט. תומר ירוחם. יד, נראה אותו ליד הכדור. הנה עכשיו, הסיט אותו אחורנית. וקנין אל סזר. ירוך המושל להפועל ראשון לציון וחזר לביתר ירושלים. אותה הפועל ראשון לציון שממנה הגיעו שני שחקנים נוספים לביתר ירושלים, גם שלומי אזולאי וגם עומר אצילי.
ביתר ירושלים תצטרך עוד לשלם מראשון לציון 160 אלף שקלים כדי לממש את האופציה ולקבל את כרטיס השחקן של אזולאי. אתה לא רואה בעיה ב-160 אלף שקל, מודי. כל דבר שתגיד לי שאפשר לקנות ב-160 אלף ולמכור ב-960 אלף, קניתי. אבל במיוחד שחקן כזה באמת, שנתן עונה נפלאה, עונה נהדרת, ואתה יודע מה? אני לא יודע אם לא יחטפו אותו מהר מאוד גם קבוצות יותר טובות. שלומי אזולאי היה בליגת העל גם אצל ניר קלינגר בפועל חיפה. ירד לליגה הלאומית והרשים מאוד בפועל ראשון לציון אצל אייל לחמן ושרון מימר. מליקסון אל ברדה, ברדה בועט לחוץ. השער האחרון שכבש אל יניב ברדה היה לרשת של ביתר ירושלים במשחק הקודם בין שתי הקבוצות בתיקו אחת, ומאז הוא רוצה לסגור מעגלצ'יק היום. שש עשרה דקות בלי אף כדור קרן אחד. אני חושב שבעונה כזאת ברדה, נכון שהיה לו גם שלוש שער מהשמונה שערים שהוא כבש. שלוש שער בלתי נשכח. עם מי? ובסופו של דבר, לפי דעתי, ברדה אפילו, הוא עצמו, יש לו דרישות הרבה יותר ממה שהוא נתן. גם, תשמע, הרבה פציעות הוא עבר, כל מיני פציעות שהפריעו לו במהלך העונה. אני חושב שברדה יכול לתת הרבה יותר. שחקן דינמי, מהיר, למרות גילו הוא קל רגליים, הוא מסוגל, הוא מנהיג בקבוצה בעצם. מי עוד היה שלושה הראשונה בבאר שבע? יכול להיות דובב גבאי אולי, אני לא זוכר. לא. או ארבטמן אולי? לא, לא, לא. לגבא היה בגביה נגד אפולה. טוויטו! מליקסון? מאור מימין, מאור משמאל, אבל בינתיים ברחבה חושך. אוגו בועט, זה נעדר ברגל של כחילה. אל ביטון, טוויטו, צריך לשחק יותר מהר. טוויטו חייב לשחק יותר מהר. קורדנה, ג'ון אוגו, טאה, ביטון, קריאף, איציק כהן מחכה לכדור, אבל עבודה נהדרת של ביטון שמחלץ נקי ומוציא את באר שבע להתקפה. אבל אחד הסיבות שקריאף במקום מהר, הוא הלך כל כך הרבה מטרים קדימה ובצורה נהדרת. תשחרר את הכדור בזמן רק. הוא בעונה נפלאה, קריאף, עונה פנטסטית, במיוחד בתפקיד ששמו אותו בלם, שיחק בלם ועשה עבודה נהדרת. גביה באנגליה, ארסנל מערכת, ארסנל מול אסטון וילה, שבע ורבע שידור ישיר, ספורט אחת וגם ספורט אחת HD. רב אנחנו סוגרים 20 דקות
ורוצים לומר מילה טובה גם לקהל האוהדים בשתי הקבוצות האלה. כשמדובר במשחק פורמלי, במשחק שבו ההרכבים הם לא מלאים, ובכל זאת מגיע קהל, הקהל הזה של ביתר ירושלים, ראינו אותו צלש, בדרך, צלש. בשעה מוקדמת כבר מגיע, הקהל הזה יוצר אווירה של כדורגל, גם עם המשחק הזה לפרוטוקול בלבד. שפו, אבל ענק. אבל אחד הסיבות שהם הגיעו, מוטי, אז אל תשכח, הכיף שלהם להופיע, אתה יודע, כאילו רואים אותם, והקבוצה שלהם מגיעה לאירופה. ומה תגיד על הכיף של אוהדי הפועל באר שבע שהגיעו אחרי 6-2, 3-0? אני אומר לך, זה צלש. 4-0? זה צלש. לראות את אוהדי באר שבע שברחו לקראת סוף המשחק בגמר, ברחו מהאצטדיון בחיפה. אנחנו רואים פה איך שהם חזרו קצת למגרשים, ברור שלא לא מספיק, אבל נותנים את הכבוד לשחקנים היום, וכמובן גם לאלישה שנפרד מהם. כמעט 5,000 צופים הגיעו לכאן, הקהל הזה ראוי למתקן כדורגל טוב מזה שיש כאן, זה הסייט שלו, זה בסדר, המתקן החדש בפאתי העיר הזאת, עם כל השכלולים שהכרתם באצטדיונים החדשים, בחיפה, בפתח תקווה, בנתניה, באקו, גם באצטדיון הזה כאן בבאר שבע, ו-9,000 אוהדים של הפועל באר שבע כבר רכשו מינויים לעונה הבאה, בתקווה גדולה שהם לא יצטרכו במחזורים הראשונים לראות את המשחקים מכאן. תשמע, הם למדו ממכבי חיפה, ממכבי תל אביב, אתה יודע שמוכרים הרבה מאוד מינויים, ואצטדיון חדש, ובאמת זה יהיה כיף למשפחות שבבאר שבע, וגם לקהל שבא למשחקים האלה מבחוץ, זה יהיה כיף להתארח באצטדיון. אני בטוח אצטדיון צריך להיות מאחד היפים שיש לנו. במשחק הפרידן הקופסה בנתניה, האוהדים לקחו פיסות דשא הביתה. רגע, בואו נראה כאן את הכדור של וואו, שנבעט קרוב מאוד אל בין חיבורי הקורות, כדור שממן ירה. כאן לא מתוכננת ירידה אל קר הדשא, אף אחד גם לא ייקח פיסות דשא. שוב, משאירים את הדשא לפחות למשחקי גביע הטוטו בתחילת העונה הבאה. צהוב ראשון במשחק בחובתו של אור וקנין. אור מליקסון, טוויטו, סוארז נקלע לחולשה נוראית בשלושה המשחקים האחרונים, בעיקר בגמר הגביע, גם בתחילת השבוע הזה ביום ראשון בקריית שמונה הוא היה חלש מאוד. פרדה, ביטון, מליקסון, ביטון אל הרחבה, רב יוצא. תראה, גם פה אנחנו רואים את הבעיה של באר שבע במשך כל השנה. היא עשתה טעות חמורה מאוד, למרות שארבטמן הגיע לקבוצה. הפועל באר שבע הייתה חסרה חלוץ מרכזי אמיתי, שיעשה את העבודה כמו פליימקר בחוד, יוריד כדורים עם הגוף, משהו שדומה לפריצה כזה. ויש לה הרבה שחקנים כישרוניים בצדדים, ומאחור היא הייתה חסרה את השחקן שיודע לעשות הגולים. הנה כדור הקרן הראשון במשחק אחרי 24 דקות. מאור בוזגלו יהיה שם כדי להגביע. ברדה נשמר על ידי וקנין, קריאף נצמד לגבי, גם ג'ון אוגו נשמר, גם סוארז נשמר, ואף אחד מהם לא מגיע אל הכדור. פרדה, בוזגלו, תחילה מרחיק,
רגע לפני שזה מגיע לברדה. הסתיים המשחק בחיפה 4-1 לזכותה של מכבי חיפה מול קריית שמונה. צריך לומר מול סגנית האלופה קריית שמונה. ומרקו בלבול נפרד ממכבי חיפה עם ניצחון. אליקסון טוויטו, ברדה מחכה, ברדה לא מגיע, פרדה. הזכרת קודם שפרדה לא מקבל הרבה הזדמנויות בביתר ירושלים, והעונה הזאת רק בשני משחקים הוא שחק את כל ה-90 דקות. זאת אומרת, גם כשהוא פתח בהרכב, תמיד הוא הוחלף או שהוא קם מהספסל. נגיד הפועל פתח תקווה וקריית שמונה, שני המשחקים היחידים שהוא שיחק מלא. וזה אחד הסיבות בעצם שקשה להוכיח למאמנים במשחקים בודדים. קשה מאוד במשחקים בודדים לבוא ולעשות הצגות, ואין את המצב רוח, אין את הכושר משחק, וזה מפריע לשחקן כדורגל באמת להתקדם ולעשות יכולת כמו שצריך. פעם אחרונה שהוא פתח בהרכב הראשון, זה היה במשחק הראשון של הפלייאוף, כמר גם בגרמניה, דורטמונד מול וולפסבורג, במשחק שבו היא נפרדת מהמאמן שלה. תראה, אותם הדברים שאנחנו מדברים על פרדה, מוטי, אני חייב להגיד, סראז' נסאר. כן. גם כן שחקן, אולי עם שני שערים שיש לו, אבל גם כן, לא מקבל הרבה קרדיט. זה שחקן מאוד מסוכן, עם בעיטה טובה, מהירות, שחקן כנף. יש פה אבל הרבה מאוד שחקנים בצדדים, כמו בוזגלו, מליקסון וכל אלה. ככה שקשה מאוד, קשה מאוד לתת לשחקנים טובים כמו נסאר. והוא הוכיח בהרבה מאוד משחקים העונה בשנה שעברה, אני זוכר, עם שערים נהדרים, עם מרחקים, ועשה דברים יפהפים. חבל ששחקנים כאלה, קשה להם לקבל את הקרדיט. נטה, את יכולה קצת להעשיר אותנו בעניינים של סראז' נסאר? אני אשמח, רק חיכיתי שתשאלו. כן, סראז' נסאר, כמו ששיעי אמר, לא ממש קיבל את הקרדיט בשנתיים האחרונות אצל אלישע לוי, ושהוא אגב עכשיו עורך חימום בצוותא עם שלומי ארביטמן, וכמו דובב גבאי, גם הוא צפוי לעזוב בתום העונה, אבל מסיבות אחרות, לא חוזיות וכלכליות, אלא מסיבות מקצועיות. הוא מרגיש שהוא מיצה, שהוא צריך אתגר חדש, צריך רענון, והוא כבר פנה בנושא להנהלה, הבהיר להם שזו היא עמדתו, וכאמור הוא לא צפוי להמשיך. עוד דבר, רגע שלכם. כן, רגע, עוד שנייה אחת, נטע, כי הפועל באר שבע משתוקקת לעלות ליתרון, גורדנה פנימה, בוזגלו מוריד, גבאי בועט, ורעב קולט. נטע, אנחנו איתך. כן, אז נקודה נוספת, דווקא לגבי דרור שמשון, מאמן הכושר של ביתר ירושלים, הוא צפוי לעבור לפועל באר שבע בעונה הבאה, כבר קיבל פנייה מברק בחר. הכיוון הוא חיובי, הוא צפוי לקבל החלטה מחר, ככל הנראה בעונה הבאה נראה אותו בפועל באר שבע. תודה נטע, דרור שמשון מהמאמנים היותר טובים. אז הוא יוכל לעבור עכשיו מהספסל פה לספסל השני. ולשבת איתם, לא? לא, זה הספסל באיצטדיון החדש, שיהיה, החדש. שזה הוא לא עובר. כן. איש מקצוע, להילה ולהילה. לא, עובד באמת, רציני, טוב. שאל את אלי גודמן. סראז' נסאר ושלומי ארביטמן. מותחים את העברים. כל זמן שהבאר שבע היא לא תצליח לתת גול מהיר, השחקנים שקיבלו את הקרדיט ימצאו את עצמם בחוץ. אלישע רוצה לנצח את המשחק הזה. איזה ערב של גמרים היום הזה. אנגליה, ספרד, צרפת, גרמניה, שבו ים כמו של גמרים, אה? כן, נפרדת דורטמונד מיורגן קלופ, מוטי, המאמן שלה. מוטי, מה מעניין אותי? מוטי, יש לנו פה גמר. גמר ליגה. גמר ליגה. ממן! פרדה! ממן! כדור פנימה, נחמני לא מגיע. אוגו אל טאה, סוארז, טוויטו, אוגו. ממן משאיר את זה לנחמני,
נחמני רואה את איציק כהן, מייעד לו את הכדור, זה מגיע לפרדה, פרדה אל מטוביץ', מטוביץ' בועט! זה יהיה כדור קרן. מטוב! פרדה עם המסירה למטוביץ'. אגב, פרדה יהיה ביום רביעי, בין 28. נשמע, צהלה גדולה של גורדה? כן. צהלה גדולה. כדור הקרן הראשון של ביתר ירושלים, מורחק על ידי אוגו. מורדן אל סוסק לו, ברדה מחכה לכדור, גם גבאי מצטרף, עדיין מוזג לו שבועד, רב, עודף, עוד כדור קרן, הפעם בזכותה של הפועל באר שבע. התקפה מתפרצת קלאסית. מוזג לו יכול היה פה לתת את הכדור רוחב, שלושה ארבעה שחקנים חיכו בצד השני, אבל אימר בסדר, נתן בעיטה טובה לשער. אני בהתקפה מתפרצת, לא אוהב את המילה קלאסית, אני אוהב קטלנית. קטלנית, לחיבור. קטלנית, שזה נגמר ברשת. האור מוזג לו עם כדור הקרן. ממן מרחיק. אל ביטון. מוזג לו. עוד כדור קרן. מליקסון בתוך הרחבה, סוארז ברחבה, גבאי ברחבה, ברדה ברחבה, מליקסון נוגח פעם אחת, והנה נמצא שם ג'ון אוגו. לא, זהו סוארז שקובע 1-0 לזכותה של הפועל באר שבע. וויליאם סוארז הוא הכובש. מתי באר שבע הובילה? אתה זוכר? אבל משולב של איזה שלושה ארבעה שחקנים שמפרגנים פה. בדרך כלל סוארז נגיח לעמדות האלה כדי לנגוח, הפעם הוא עושה את זה ברגל אחרי הבישול של מאור מליקסון. אתה רואה למה רציתי מוטי שאוגו יבוא וייתן גולים? הנה בלם סוארז עושה גם גול. סוארז כל שנה עושה את הגולים שלו. זה מה שגם אוגו צריך להוסיף לקבוצה שרוצה לקחת אליפות. צריכים לבוא המספר הנוסף של כמה שחקנים נוספים. הוריד את הגוף, אתה יודע, כמו חלוץ, לא כמו בלם. כן, קיבל כן. את הכדור ממליקסון, נדמה לי, בנגיחה כלפי מטה. הוריד את הגוף, אתה יודע, כמו חלוץ אמיתי, הוריד והנחית בעיטה חזקה למטה. האמת ש... הרביעי של סוארז, העונה הזאת? בן רב בכלל, בכלל לא אשם במקרה הזה. זה שער שכל שוער סופג. איציק כהן, טריאף, כחילה, וקנין. מעדי ביתר ממשיכים לחגוג, זה לא מעניין הגול, תבין. הם הגיעו למה שהם רצו. הקהל של ביתר חוגג. הסביר השבוע הרב שלהם, הרב פייקובסקי, לקלל זה לא בתורה, אסור לקלל. או, הלוואי שזה יקרה, הלוואי, מה שפייקובסקי רוצה, הלוואי. אתה יודע שזה לא, אתה יודע. אבל כל הכבוד לקהל, אתה רואה, כפיים, ככה צריך להיות בליגה שלנו. הרב התל אביבי שעכשיו השחקן, כבר גר בירושלים. השחקן כדורגל. כן, חזר שעבר. בתשובה, כן. הרבה, הרבה חזרו. אתה יודע, אבל אם הוא ימשיך להיות איתם והקבוצה תמשיך, אם היא תפסיד, כן? ואם היא תמשיך להפסיד, חס וחלילה, אז אתה יודע, אצלנו אמונות תפלות, הם ידחו גם את הרב בסוף אם זה לא ילך. בינתיים הוא מלווה אותם, מקבל תמיכה מאלי טביב.
העיקר יש לו תמיכה מאלי תביב. כן, כן, כן. זה הכי חשוב. הבעל הבית. מתי הוא מודיע, מוטי? מתי הוא מודיע אם הוא ממשיך או לא? אחרי המשחק הזה. מה, הוא מחכה? מה? למה אחרי המשחק לתוצאה? לא, זה לעשות סדר. הסתיים, ואז הוא מודיע. זה בעל הבית. זה לא אם המאמן פאקו ממשיך או לא ממשיך פאקו. זה גם כן, אתה יודע, זה דבר שירשם בספרי ההיסטוריה. מאמן לוקח את כל ההישגים, ובסופו של דבר, לא, עוד לא מחליטים, תגיד לא. תגיד כן, תגיד לא. רגע, תראה מה מחליט עכשיו ממן, להריץ את פרדה, ופרדה עם כדור רוחב יכול למצוא את איציק כהן, וגם את ממן, אבל, משתהה, משהו בסלומו שנובד בביתר ירושלים. תשמע, אבל הייתה סגירה טובה, גם של סוארס, של אוגו, גם של ביטון, הייתה תמיכה גדולה אחד בשני. הרבה קרנות אנחנו רואים, אתה יודע, בצד של ביתר ירושלים. וואלה ברדה מת לתת גול, איך שאני מריח אותו, מוטי. וואלה ברדה מגיע לו שייתן גול. בחור טוב. כן. שחקן, שחקן. ברדה בתוך הרחבה, דובב גבאי בתוך הרחבה. ומליקסון, זה מעט מדי. עכשיו מגיעים גם סוארז וגם אוגו. מוזג לא מקביע. אנחנו רוצים לרדת על הדשא ולהיות איתך רענן ברנובסקי. טוב, הזכרתם את הבעלים, אלי תביב, אז קודם כל אני יכול להגיד לכם שהתחושה במועדון, אולי נשאר עם הכדור הזה איתך. כן, כי טוויטו מוצא את המבשל מליקסון, מליקסון מוצא את דובב גבאי, וגבאי לא מוצא את המסגרת. אנחנו איתך רענן. נעשה איזה מהיר. התחושה במועדון בביתר ירושלים שאלי תביב יישאר בסופו של דבר. אמרנו בפתיחת השידור, מחר פגישה עם ראש העיר ניר ברקת על הפרק מן הסתם ההישארות של תביב. רוצה לקבל הבטחות מראש העיר לגבי התקציבים וסכומי הכסף שהוא יקבל, וזה גם יהיה תלוי המשך הישארותו במועדון. וכבר עושים עבודה מאחורי הקלעים על שחקנים, גם שיעזבו וגם כאלה שיגיעו. רק מחכים להודעה הרשמית של אלי תביב לגבי המשך דרכו. רענן, תודה רבה לך. הכדור של בן רב נוחת בראש של אוגו, מגיע לסזר, שוב אוגו, ביטון, בוזגלו, מליקסון יחד עם סזר. אני יכול להמר, מוטי, על הנושא של תביב? להמר? כמו שהפלסטינאים, נשמע טוב, גם אם היו מצביעים, כן, או מגישים את כל מה שהם רצו, היה בנתחה, ככה תביב יהיה הבעל הבית של ביתר ירושלים. זה לא אימור, לפי דעתי זה גם לא אימור. אם נשאר. בטח. יכול להיות דבר כזה, תגידי, קבוצה עושה הישג כזה יפה והוא יעזוב? זה כבר הרבה שנים שביתר לא הייתה בכלל לא בפלייאוף עליון ולא במעמד הזה. שמע, אני, כיף לי לראות את טל קחיל, המספר 6 של ביתר ירושלים, בלם צעיר, נכון שהוא מקבל לא הרבה משחקים, אבל שהוא משחק. לא, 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 בזמן האחרון הוא קבוע. בזמן האחרון כן, אבל בתחילת הליגה, רוב הליגה, הוא לא שיחק. אבל זה שחקן שנותן את הנשמה שלו, ולמה אני מדבר עליו? אבא שלו, אני העליתי אותו, את אהוד קחילה, העליתי אותו בפול ירושלים, העליתי אותו לקבוצה הבוגרת, מאז הוא באמת כיכב והיה מצוין. אני בטוח שהוא בא גם לפה לראות את הבן שלו, אבל בסך הכל אהוד מגיע כל משחק. אז אני לא ידעתי את זה, אבל אני הייתי בטוח שהוא בא לראות אותו, והוא מזכיר גם את אהוד, אתה יודע, עם הלב, עם הנשמה, עם הרצון, עם הכוח שהוא משחק. פנדל. יש שם מפגש בין כחילה. תשמע, אני אגיד לך את האמת, למי הוא נותן את זה? לקחילה, במפגש הזה של קחילה יחד עם מליקסון. מה, הוא הלך עם הכתף, בסדר, זה הייתה התנגשות. הוא לא הלך עם רגליים ברוטלי. ראית? הוא עמד כמו בכדורסל, הוא לא הלך אליו. להפך, אני חושב ש... תראה.
הוא עמד בדרכו, בסדר. יכולים לשרוק, יכולים לא, לא מוטי. הנה אהוד כחילה שהעלית אותו, שהעלית אותו לבוגרים. בואי נקרא לו הנשמה לאהוד, בסדר? טוב שהמשחק הזה לא קובע כלום, אבל בסך הכל אני חושב שבוזגלו בא בריצה מהירה, ואנחנו מכירים את זה גם בכדורסל. שחקן עומד, בוזגלו מתנגש. שבע פעמים ניצבה הפועל באר שבע העונה הזאת בפני כדור עונשין מ-11 מטרים, לא פחות מחמישה בועטים שונים ביצעו את הבעיטות. המאזן של באר שבע לא מי יודע מה, היא החמיצה 4 פנדלים העונה מתוך 7 שהיא קיבלה. בוזגלו דייק פעם אחת, שלומי ארביטמן דייק בפעם היחידה שעמד, ודובב גבאי דייק. דובב גבאי כבש בשבוע שעבר לרשת של קריית שמונה, ועכשיו הוא קובע 2-0 ולא חוגג. למה הוא לא חוגג? למה הוא לא חוגג? את זה אני לא הבנתי. זה משחק קודם כל שמותר לו לחגוג. הוא לא מתגרה באף אחד, גם אם הוא חוגג. אני לא יודע אם הקבוצה שלו זה הייתה מכבי פתח תקווה, לא שהוא גדל. בלבד. מכבי פתח תקווה. הוא בעט רק פנדל אחד עד היום, נכון? אם אני לא טועה. הוא בעט שני פנדלים ודייק בשניהם. דייק בשניהם. ועשה פנדל פה פשוט. נתן לשוער ליפול לצד אחד, בועט לצד שני בשקט. רואים אותו גם אחרי הפנדל שהוא בועט ונכנס. רגוע מאוד גם. רגוע, לא משתולל. עכשיו מה, החוזה שלו, מה? גם הוא לא סגור, נדמה לי. תשמע, הוא חלוץ טוב מאוד, דובב גבאי. גם כן מסוג השחקנים, שאם הוא יקבל הרבה וישחק הרבה, הוא יביא תוצרת. גם בוא לא נשכח שהוא גם מסיים מוטי את החוזה שלו השנה בבאר שבע, והוא הופך להיות שחקן חופשי. יהיו עליו הרבה קופצים. אם אלונה לא תמהר ולסגור את העניין הזה של החוזה שלו, תהיה לה בעיה עם דובב. באר שבע ניצבה בפני כדור עונשין מ-11 מטרים ב-12 מקרים ולא בשבעה כמו שאמרתי. צריך לראות את הקהל של באר שבע, תשמע, כל הכבוד. אבל לכן החמיצה 4 כדורים כאלה. הוגו, מליקסון. היא קיבלה 3 פנדלים במשחק אחד, מוטי. כן, כן, כן. נגד רעננה, אם אני לא טועה, לא, בנתניה, באצטדיון. אנחנו רוצים לתת לכם תזכורת לבחירת השחקן המצטיין בדף הפייסבוק שלנו, ערוץ ספורט אחד, אחד מכם יזכה בנופש בישראל. היציע בוער, קח מעברר, מגוון מעברי תקרה פסיפיק במחסני תאורה. סובארו פורסטר 4x4, כי 4 עדיף על 2, סובארו. איזו איכות, איזה בא! היי, תרגע, מצ'טונים, מכותנה חכמה מנדפת זהה, דלתא. כל מקרה מוטי, אחרי כל השלושה התבוסות שבאר שבע קיבלה, זה המשחק הראשון אחרי התבוסות האלה, שהיא עושה את זה, אתה יודע, בשקט, 2-0 מובילה. כן, שלוש התבוסות האלה, כבר ניכר שיפור במשחק נגד קריית שמונה במחצית השנייה, שבאר שבע כבר נראתה בצורה אחרת. עוד סיכום לנושא הפנדלים, לא פחות מ-20 שלושה פנדלים נפסקו העונה לזכות ולחובה הפועל באר שבע במשחקים שלה. אנחנו נהיה עם כדור הקרן של ביתר ירושלים, 12 פנדלים לטובתה, היום היה 13 ו10 פנדלים נגדה. פרדה עם כדור קרן, גם סזר הגיע לשם, ממה נמצא שם,
נחמני שם. אתה יודע, עד הדקה הזאת היא ממש חצי דקה למחצית, בלי תוספת זמן. אני מסתכל במשך כל 44 דקות מפעם לפעם על הספסל של באר שבע, את אלישה. צריך לראות אותו, את אלישה, איך הוא יושב. א', לא קופץ, לא בגול, ולא קם, יושב, לא מתדרך. בסך הכל אני חושב, אלישה קצת, אני לא אגיד, וזה הרבה יותר ממה שאני אומר, פגוע ממה שקרה ומהדרך. בן ביטון חיפש את גורדנה ולא מצא. חצי דקה לסיום המחצית הראשונה, ירוחם, רגיחה של ממן לחוץ. לא, זה היה מרחמני כמובן. הייתה פה חוצפה גדולה של באר שבע. בדקה כזאת הם עלו שישה שחקנים בערך לכיוון הרחבה של ביתר. איבדו את הכדור הזה, באה התקפה מתפרצת, אני מסתכל, שישה שחקנים לא חוזרים, עומדים. וזו השנייה באמת שאלישה פתאום קם וראה חוסר אחריות של שחקנים. 2-0 להפועל באר שבע בהפסקת המשחק מול ביתר ירושלים. סוארז היה הראשון בדקה 32. דובב גבאי, דייק בפנדל, הוא לובש את החולצה 12. חבל שבמשחק הליגה האחרון עם הנוער הוא הורחק בהפסד 1-3 להפועל חיפה, למרות שנכנס רק במחצית השנייה. השנה הוא היה כאן עם ביתר ירושלים, אבל ברייסר, לא בווסרמיל, וביתר הפסידו. אבל מדובר כאן בבחור שלפני ארבע עונות, משהו כזה בנערים, הוא כבש, קחו אוויר, 44 שערים בעונה אחת. 44 שערים. שמע, זה הרבה מאוד לחלוץ, וזה קשה מאוד, זה לא קל, בטח ובטח בקבוצת נוער. זה חוץ מעוד שני שערי גביע שהוא כבש, ובמשחק הראשון שהוא קיבל בנוער הוא גם כבש. ואתה יודע מה, זאת הייתה עונה שמתוך 33 משחקים בכל המסגרות הוא כבש ב-28 משחקים. בקיצור, מכונת שערים. אבישי כהן, חנן ממן יצא, איציק כהן, מתבלבל כאן בין הכהנים, אבישי כהן ואיציק כהן, בחוד ההתקפה של ביתר ירושלים, בתקווה לתקן את מה שקלקלו השחקנים במחצית הראשונה. מטוביץ', פרדה. מליקסון. טוויטו. טוויטו אל הרחבה. קחילה היה שם. עכשיו הכדור של גורדנה עולה גבוה. גורדנה יודע לבעוט, אבל הפעם הזאת היא תוריד את הגוף למטה כשאתה בועט. זו הייתה באמת בעיטה חזקה מאוד, ממש פצצה. אבל כשלא מורידים את הגוף, הכדור מגיע ליציאה. בן רב. בן,
דקתיים וחצי בתוך המחצית השנייה, 2-0 להפועל באר שבע. סוארז היה הראשון, גבאי דייק בפנדל קבע את השני, וביתר ירושלים מקווה למחוק את הפיגור הזה. וקין, אבישי כהן, אוגו, איזה כדור נהדר, גבאי מקבל אותו, מחפש את ברדה, מוצא את ברדה, יציאה נהדרת של בן רב, והכדור הזה יוצא לקרן. איזה מהלך מהיר, שתי נגיעות בכדור וברדה מול השוער. ככה צריך לשחק כדורגל תכליתי. יש פה חסימה, צריך להגיד את זה, יש פה חסימה נהדרת של השוער. סוגר את הזווית טוב, מונע מברדה כיבוש. כדור הקרן של הפועל באר שבע, החמישי במשחק, לזכותה. ועכשיו ההזדמנות היא של גבאי, משאיר את זה לאוגו שבועט לחוץ, ואוטוטו יבוא לו חילוף בפועל באר שבע. למה מוטי? למה בדקה 48? למה? זה אני רוצה שאתה תסביר לי. לא, לא, קשה להסביר את זה. אם אתה חושב להכניס אותם, אז תכניס אותם במחצית. שלוש דקות, שחקן עולה עכשיו קר. אני מעריך מאוד את אלישע, ואני לא יודע למה לעשות איזה שלוש דקות. שבע הוא סיראז' נסאר, 18 הוא שלומי ארביטמן, והקפטן ברדה יוצא ומוצא לו גם מחליף. הנה ברדה מסיים את העונה הזאת שלו עם 8 כיבושים. העונה הזאת בן 33, עונה שנייה בקדנציה שנייה בפועל באר שבע. האיש שהצעיר לאחר ההפסד בגמר הגביע, אנחנו מבקשים סליחה מכל העיר. נטע לוינסון, אנחנו איתך. כן, אז לתהייתו ושאלתו של שיעה קודם, הסיבה שאלישע המתין עם החילוף, ובעצם נתת הסטנדינג אוביישן הזה לאליניב ברדה הקפטן ודובב גבאי שצפוי לצאת וכאמור מסיים פה את דרכו, שהקהל ככה יוכל להודות להם. השניים שנכנסו פשוט מבקש ליהנות, כמו ששמענו אותו אומר במחצית, ולשמור על התוצאה בשביל שיוכלו לסיים בטעם טוב את המשחק ואת העונה הזו. זהו, אליניב ברדה חביבם של הקהל, כן שיעה. אז אני מקבל באמת את מה ששמעתי עכשיו, ואני חושב שבאמת משחק אחרון, ובשביל לרדת מהמגרש ולקבל את מחיאות הכפיים מהקהל הבאר שבעי, מהלך נכון ומקובל. ארבעים ותשעה שערים יש לאליניב ברדה בכדורגל הישראלי, וצריך כמובן לזכור שהוא עשה שנים ארוכות בבלגיה ולא היה כאן, אבל כשהיה כבש גם בשביל באר שבע, גם בשביל הפועל תל אביב וגם בשביל מכבי חיפה. הבנת על מה אלישע חשב? כן. סטנדינג אוביישן. בסדר גמור. מליקסון, אל בוזגלו, ארביטמן, שימו לב כאן לכיסאות שהולכים הביתה, כי הבטיחו להם אצטדיון חדש בעונה הבאה, אז חוגגים בכיסאות ביד. טוב שזה בצד, אתה שומע, של האוהדים של באר שבע. אם זה היה בצד של הבתרים, היו, אתה יודע, מאשימים אותם בוונדליזם. גם ככה זה מתפורר הכיסאות האלה כבר. אתה יודע מה לקחו בקופסה ביום האחרון שהיא שיחקה נגד בני סכנין? ברדה הולך לקהל להודות לקהל. מה רוצים לקחת מזכרת מכיסאות? בינתיים ברדה ממשיך בסיבוב ההופעות שלו כאן מסביב למגרש.
ונפרד מהקהל, כנראה כמו שרק הוא יודע. נסר, גבוה. איזה בעיטה נהדרת של נסר, לזה התכוונתי. זה הבחור נסר שדיברנו עליו לפני כן, שחקן מסוכן מאוד עם בעיטה נהדרת. וגם כן, כמו דובב גבאי שבעצם... הנה, תראה מה שעושים, שוברים קצר. זה כבר לא יפה, זה... זה כבר מוגזם, ילדים לומדים את הדברים האלה. זה לא צריך לראות כך. אבל כמו שבאר שבע מאבדת עכשיו את דובב גבאי, אני חושב שגם נסר, תשמע, גם שחקן חוד מסוכן, כנראה גם כן ירצה לעזוב, ויהיו הרבה קבוצות שיקחו אותו. מאבד את דובב גבאי, מאבד את כיסאות, טוב שאין כאן שולחנות. לפקוביץ', קורדנה, מוריד לא טוב, קריאף מגיע, קריאף בואי! לפקוביץ' קולק. איזה יופי לראות את קריאף, איך שהוא עושה את זה. תראה, הוא בא מאחור, 40 מטר, שחקן דפנסיבי, בלם, שחקן דפנסיבי היום בקישור, בא ובועט ממרחק הזה, אבל איזה בעיטה נהדרת. פרדה! וואו, תראו איזה אורח יש לנו כאן ביציע. הג'ידה זה הג'ידה, יש לנו את גליינור פלקס, ההולנדי המעופף, שכבש 11 שערים בעונה שעברה, שני שערים במסגרת הגפייה, והיו כל מיני ספקות לגבי היכולת שלו בחלק הראשון של העונה, אבל הוא נתן חלק שני שהוביל את הפועל באר שבע לסגנות אליפות. עזב את הפועל באר שבע לטובת הכדורגל הבלגי, שיחק העונה בזולטה ורחם מהליגה הבלגית, וגם הוא כנראה בא להיפרד מהאצטדיון. את בחר לא ראינו, המאמן המיועד בבית, בבית. הוא רואה והוא שומע אותך. בבית? כן. אבל למה? הוא כשיתחיל את התפקיד שלו יגיע. לא, אני חושב שהוא יכול להגיע, לבוא, לראות, אפילו שהוא רואה בטלוויזיה. הוא צריך לבוא, לראות, זה הקבוצה כבר שלו, כולם יודעים את זה. אתה חושב שרוני לוי היה במשחק של מכבי חיפה? רוני לוי? אני לא יודע. רגע, בוא נראה את מליקסון! מוציאה את כל הזעם שלה על ביתר ירושלים. מישהו היה צריך לשלם מחיר על ה-4-0 מול מכבי חיפה, על ה-6-2 מול מכבי תל אביב בגביע, על ה-1-3 מול קריית שמונה, וביתר ירושלים משלמת את המחיר. בואו נראה את זה שוב. מליקסון, בנגיעה אחת, אחלה גול. כן, אנחנו רואים דאבל פס נהדר, בפשטות, בלי להתחכם, בלי דריבלים. איך מליקסון נותן את הפס, מקבל את הדאבל פס מן השר ובועט את זה לפינה הנגדית. שער נהדר, שער שמליקסון היה צריך לעשות את זה הרבה פעמים בליגה ובגביע, בכל המסגרות הוא היה צריך לפעול בצורה הזאת. שער שני של מאור מליקסון העונה הזאת, אבל שער ראשון, שער שדה. השער הקודם היה בפנדל, והשער הזה יוצא מן הכלל. נגיעה אחת בכדור, התקפה מסודרת, מתוכננת של הבאר שבעים. איציק כהן, יש נבדל, יש נבדל. תשמע, אתה אומר הגיע הזמן, אחרי כל המסתירות שקיבלו, הגיע הזמן, הגיע הזמן, אבל תראה, אני מסתכל, גיא לוי, למה הוא צריך לקבל את הסתירה? תשמע את האווירה שיש פה, תשמע את הקהל של ביתר, תשמע את הקהל של הפועל באר שבע, תשמע ותהנה, מחזור אחרון בליגה, תעודת כבוד לכדורגל שלנו, שהקהל בא לעודד ולא אומר, זה משחק פורמלי, לא צריך להיות. ואחרי ההפסד של הגביע. כשעונה מסתיימת, עונה מתחילה. כן, ועוד אחרי המשחק של הגביע, אתה יודע, לבוא ככה ולעודד. אמרנו בהתחלה גם, כל הכבוד לקהל הזה.
כמעט 6,000 צופים נמצאים כאן בפרידה מבסרביל. מה שקורה מעכשיו 57 דקות של משחק, עכשיו בית"ר ירושלים צריכה לדאוג שהמשחק הזה באמת לא ייגמר בתבוסה גבוהה מאוד. זה לא נעים להפסיד, כן, זה לא נורא, אבל לא לקבל את הסתירה, אתה יודע, יותר מדי. ובסוף ייווצר מצב שבגלל נקודה אחת, או אם תרצו בזכות נקודה אחת, תלוי איך אתם מסתכלים על העניין, נקבעה הנציגה השלישית שלנו לליגה האירופית. 51 נקודות של ביתר ירושלים, מכבי חיפה סיימה את העונה עם 50 נקודות. כן, אבל מי שצריך להאשים את עצמו זה רק הקבוצה עצמה. היה להם הרבה מאוד צ'אנסים להגיע למקום הרביעי. מכבי חיפה בשבוע שעבר מול מכבי פתח תקווה, והיא ב... טוב, אני לא יודע מה קורה כאן, אבל בכל וזה מצב... וזה הניצחון היחידי של מכבי פתח תקווה, נכון? בפלייאוף. בפלייאוף? כן. כן. כן, עד אז היה להם... הנה, כך זה נראה עכשיו, תסתכל. עם מכבי חיפה גם עם הפרש שערים טוב יותר מאשר ביתר ירושלים. אבל נקודה זה מעט וזה המון. נקודה אחת. תשמע, עם שחקנים כמו של מכבי חיפה, היה העונה, זאת אומרת, במיוחד בחלק השני של העונה, אין ספק שהייתה לה קבוצה נהדרת, קבוצה טובה מבחינת שחקנים, אבל לא מבחינת יכולת. הקבוצה הזאת לא הציגה כלום, לא עשתה כלום, עשתה פה ושם איזו הברקה, אבל בסך הכל קבוצה מאוד מאכזבת, מאוד לא טובה. ביטון מחליף מסירות עם בוזגלו, אבל פרדה מתערב ופרדה מחלץ. אז נכון שמאור בוזגלו עד עכשיו חגג במשחקים מול ביתר ירושלים, כולל אותו משחק בטדי שבו הוא כבש צמד, אבל היום הזה חוגגים סוארז, גבאי ומליקסון. כן, הקבוצה גם מקבלת מה-3-0 הזה, מקבלת הרבה מוטיבציה וביטחון, והמשחק גמור מבחינת ניצחון, זה אין מה לדבר בכלל, אבל השחקנים מקבלים פה הרבה ביטחון והולכים קדימה, בועטים מכל מצב. אנחנו רואים גם את סוארז וגם את אוגו בועטים מאחור, באים ומליקסון ונאסר, כולם בועטים לשער, מייזים הרבה יותר. כדור החוץ של ביטון מוצא את מליקסון, זה נעדף בחזה של קריאף. פרדה. מליקסון. פרדה. נחמני אל קריאף. מליקסון חיפש את בוזגלו, לא מצא. בינתיים אנחנו רוצים לתת לכם עוד תזכורת לבחירת השחקן המצטיין בדף הפייסבוק שלנו, ערוץ ספורט אחד, אחד מכם יזכה בנופש בקלאב הוטל אילת. היציע בוער, קח מעברר, מגוון מעברי תקרה פסיפיק במחסני תאורה. סובארו פורסטר 4x4, כי 4 עדיף על 2, סובארו. איזו איכות, איזה בא! מאיר, תרגע! מצ'טונים, מכותנה חכמה מנדפת זהה, דלתא. Yeah.
גורדנה. אוגו. סיראז' נסאר. טוויטו. נסאר. אוגו, נסאר. טאה. מליקסון, טאה. עד כמה הביתיות של באר שבע היא משמעותית, תעיד העובדה שכולל המשחק הזה צברה באר שבע 43 נקודות כאן ורק 19 בחוץ. הפסד אחד בבית, לא? רק רעננה ניצחו. אתה יודע, בשבוע אחד הם החליפו את חיים סילבס והביאו במקומו את סילבס חיים, אז סילבס חיים בלבל אותם, בלבל אותם. זה בלבל אותם, ואז זה הניצחון, ההפסד היחיד שהיה כאן. גורדנה! גורדנה! תגידו לי, האם סגרתם את רשימת השער היפה ביותר של העונה? תפתחו את הרשימה! וואו! תפתחו! תכניסו את גורדנה! תכניסו את גורדנה! איזה גול! 4-0! 4-0 להפועל באר שבע! חשבתי שאתה תעשה רבע שעה גול, כמו שאני מכיר אותך מוטי. זה חתיכת גול, מוטי. לכל אלה שמסכמים מוקדם, לכל אלה שכבר קבעו משער העונה, חכו רגע, חכו בסבלנות. איזה שער גדול. זה ממש להראות את זה הרבה, עוד ועוד ועוד, להראות את השער הזה. זה תענוג, הקהל מגיע לאצטדיונים בגלל גולים כאלה. הוא מודה לאלוהים, הוא מודה. איזה שער נהדר של רועי גורדנה, איזו חגיגת כדורגל של הפועל באר שבע. דיברנו על טעם מתוק, דיברנו על לסיים את העונה כמו שצריך, דיברנו על כינוח. הנה זה בא עם באר שבע ביום גדול, והיא רוצה עוד את החמישי, היא לא מסתפקת. גורדנה עם שער מספר 7 העונה הזאת. אמרתי לך מוטי, ביתר צריכה להיזהר, לא לקבל תבוסה יותר מדי גבוהה. ומצד שני, אני חייב להזכיר, ביתר ירושלים הגיע היום בלי השוער קליימן, בלי דסה, שחקן היום אחד הטובים בארץ, אצילי. כישרון ענק שהפך להיות אהוד הקהל של ביתר ירושלים. אזולאי, שחקן שעשה דברים נפלאים העונה הזאת בביתר. ואחרון, לידור כהן. אין ספק, אחרי שהגיע ממכבי פתח תקווה, קורצקי הביא אותו לביתר ירושלים. השחקן הזה, תשמע, התגלה כשחקן שיודע את המלאכה, גם גולים, גם בישולים, וגם יודע באמת איך לפרוץ הגנות. אז זה צריך לומר שיש פה 5 שחקנים חשובים מאוד של ביתר שלא משחקים. וענן ברנובסקי, אנחנו איתך. טוב, אז על רקע החגיגות המוצדקות שלכם בגול של גורדנה, ביתר ירושלים ערכה חילוף, בן מלכה נכנס לשחק במקומו של איציק כהן, אבל אני חושב שהסיפור של המשחק כאן בביתר, ראינו את סזר ארזו, ניגש אל הספסל, 3 פעמים ממלמל, what is this, what is this, ואחרי השער של גורדנה פשוט צורח על שחקני ביתר ירושלים, כמו אומר להם, תתעוררו כבר, בינתיים ביתר רדומה על המגרש. הפועל באר שבע עומדת לסיים את העונה הזאת כקבוצה האטרקטיבית ביותר בליגה. למעלה מ-100 שערים נכבשו במשחקי ה-103 למען הדיוק. אף קבוצה לא התקרבה לכמות הזאת. לאלופה מכבי תל אביב 97 שערים במשחקיה. קשה לי להאמין שיהיו 6 שערים, ולא לשכוח שהאטרקטיביות הזאת ו-103 שערים במשחקי הליגה לא כוללים כמובן את ה-6-2 שאולי מרצד לכם בראש. תראה, השער של גורדנה, לזה התכוונתי כשאמרתי על אוגו, על גורדנה, על נסאר.
שחקנים כאלה שבאים מאחורה עם בעיטה כמו שיש להם, הם חייבים לעשות מספיק גולים, מספיק גולים מהחלק הזה האחורי. אלה השחקנים שיכולים להפוך משחקים ברגע שקבוצות מצופפות, סוגרות. יש לנו חינוך. נטע לויסון, אנחנו איתך. כן, אז בן ביטון הוא זה שיפנה את מקומו, ויתר אילוז יתפוס את העמדה שלו בעמדת המגן הימני, הקפטן לשעבר, אחד השחקנים באמת היותר אהובים כאן בקרב אוהדים, וגם לישה לוי יודע את זה ונותן לו את הכבוד לסיים את העונה כמו שצריך. השאלה היא כמובן, האם לא מדובר כאן בדקות אחרונות במדעי הפועל באר שבע, זה ברק בחר יחליט, אבל כך על כל פנים יש את האפשרות בגמר הגביע באנגליה, ארסנל ביתרון של 1-0. ועוד מילה אחת שתאמר לזכותה של הפועל באר שבע, שלוקחים את מקבץ המשחקים בין קבוצות הפלייאוף העליון, מה שנקרא בין 6 הטובות ביותר של העונה הזאת, באר שבע ראשונה בטבלה הפנימית, היא צוברת 34 נקודות. מכבי תל אביב יכולה להשתוות אליה מחר ביום שני, אבל בינתיים באר שבע היא ראשונה. תשמע, עם כל השערים האלה, הקבוצה הזאת לא הביאה שום הישג, מודי, עם כל הכבוד. הקבוצה הזאת הייתה צריכה לעשות הרבה יותר. תשאל את אלישע, אבל הוא... עם קאדר כזה, עם קאדר כזה, מה? כן, זה נכון, מבחינת סגל השחקנים, סגל שחקנים, כשאתה מביא לפה את ברדה ואת בוזגלו ואת מליקסון. אם אנחנו משווים אותם לקריית שמונה, מבחינת קאדר שחקנים, אין ספק שהיא עולה עליהם בהרבה דרגות. מבחינת חומר שחקנים. כן, גם ארביטמן הוחזר מאירופה כדי להיות הסקורר המוביל. אוגו שהגיע, כמובן הרומני חובן, שהצטרף אמנם בשלב מאוחר של העונה, של תחילת העונה אחרי ההכנות כבר, אבל תרם את חלקו. ונדמה לי שגם ביתר ירושלים רוצה שהמשחק הזה כבר יסתיים. גורדנה, טוויטו. מוזק לו משאיר את זה לאוגו, שמועד החוץ. הלאה, הוא מקנה בגורדנה, אתה יודע? הוא בא איתו מאחורה, מהחלק האחורי, ואוגו רוצה להפציץ מרחוק, לעשות גם כן איזה גול כזה. אבל אתה יודע מה? הקבוצה, הנה אני אומר לך, הקבוצה צריכה להפוך עכשיו את הדשא בכדי לתת לבוזגלו לעשות שער, למלך השערים שלה. איך שניסו, אתה יודע, לעשות לזהבי, שהחבר'ה רצו לעזור, זה המשחק שצריך לתת לבוזגלו, לתת שער היום בסיום העונה. למה? מה זה ייתן לו? לא הבנתי. זה תשמע, שאתה נותן גם גול במשחק האחרון, תשמע, הוא מרגיש את זה, אני יודע מה זה, שחקן שהוא מלך שערים, הוא רוצה לעשות גם שער בסוף העונה. לא, בוא, אצל זהבי רוצים לשבור שיא של כל הזמנים. אל תשכח שהשחקן הזה בישל יותר מכל השחקנים של הפועל באר שבע, בישל שערים. זאת אומרת, הוא פרגן להם, שיפרגנו לו גם, מה קרה? אילוז. אוגו קדימה, נסר, מליקסון, בוזגלו, מליקסון, מתחיל להיות פה גם עקבים, טיקי טקה, טיקי טקה של הפועל באר שבע. נחמני, פרדה, נחמני, פרדה. הוא מקסים כבר, הוא מקסים. מוזק לו. אילוז. ואחת אילוז, רק 5 משחקים הוא שחק העונה הזאת, זה השישי. אילוז, מליקסון,
סוארז, נסאר, טוויטו. אלישע, הדרך הביתה לתל אביב תהיה קצרה היום, לא כמו הנסיעות שחזרת מקריית שמונה, מסמי עופר, פעמיים גביע וליגה מול מכבי חיפה. 17 דקות עד תוספת הזמן, 4-0 לבאר שבע. תוצאה נדירה עבור הפועל באר שבע, צריך לומר, העונה הזאת היא ניצחה במושבה את מכבי פתח תקווה 4-0, היא ניצחה כאן את מכבי נתניה 4-0, היא ניצחה כאן את הפועל חיפה 4-0, אבל ה-4-0 הזה מגיע אחרי הטראומה הגדולה. סזר רהב, גו, קורטנה, אבישי כהן, אבישי כהן, והכדור הזה של בן מלכה בידיים של לבקוביץ'. ירוחם, משחק טוב יש היום לתומר ירוחם שמקבל את עמדת המגן השמאלי במקומו של אלי דסה, והנה עכשיו ירוחם, מלכה, ירוחם, עבודה נהדרת של ירוחם שמשיג כדור קרן. יש לו מהירות נהדרת, עכשיו ראינו את זה כשהוא עובר שם בקלילות. אתה צריך להוסיף, אתה יודע, גיא לוי גם מוציא את ממן, את איצי כהן, תשמע איזה שבעה שחקני הרכב קרואים. איזה יופי הוא עושה את זה. כן, מהיר מאוד. היציאה מהמקום שלו, רואים שהוא מהיר. מליקסון! בוזגלו! איזה כדור נהדר! נסר! ארביטמן! לא! הכדור שנסר חזק מדי! יציאה נהדרת של רב. איזה מהלך יפה ראינו פה, גם של מליקסון לבוזגלו. בוזגלו בלי להסתכל יותר מדי כבר מריח את השחקנים בצד השני, מגלגל צד שני, ואתה יודע, מגיעים למצב בקלות, בקלות. 86 שערים יש לארביטמן בכדורגל הישראלי, מבין הפעילים רק רן זהבי כבש יותר. אבל בכל מצב הוא בין 50 הכובשים הגדולים של הכדורגל עם הכמות הזאת. הנה אבישי כהן, אבל הוא נבלם על ידי אילוס. גם אתה בין החמישים הגדולים שיהיה. איזה מפה. מה, אתה עושה לי בושות? אתה עושה לי בושות, מה? מה אמרתי? שאתה בא... שלא אמרת במאה. נטע, אני רוצה להירגע, אני יורד אלייך, אני מבין שהייתה תקרית אבנים ביציאה של הפועל באר שבע, של אוהדי הפועל באר שבע. כן, לצערנו בערב הזה גם נרשמת תקרית פחות נעימה. אוהדים, לא ברור כרגע של מי, זרקו מחוץ לאצטדיון אבנים אל עבר יציאה של הפועל באר שבע. היציאה המזרחי, אחת האבנים פגעה בראשו של אוהד שנפצע ודימם בראשו, הוא פונה לטיפול, והמאבטחים יצאו החוצה בשביל לבדוק מה קורה שם ולטפל בסוגיה. מה שגרם לעוד כמה אוהדים לעזוב את המגרש ולצאת החוצה מהפחד שמא האבנים יפגעו בהם. נטע, תודה. מליקסון בתוך הדקה 78 עם כדור לאילוס, אבל בן רהב כאן נפגע
ולייבוביץ' יעצור כמובן לאפשר את הטיפול. הנה כאן אנחנו רואים בינתיים את האוהדים שיוצאים החוצה מחשש לאבנים נוספות. ואנחנו ננצל את הזמן כדי לאפשר לכם לבחור פעם נוספת את השחקן המצטיין בערוץ ספורט אחד, בדף הפייסבוק שלנו, אחד מכם יזכה בנופש בקלאבות אל אילת. היציע בוער, קח מעברר, מגוון מעברי תקרה פסיפיק במחסני תאורה. סובארו פורסטר 4x4, כי 4 עדיף על 2. סובארו, איזו איכות, איזה בא. היי, תרגע, מצ'טונים, מכותנה חכמה מנדפת זהה, דלתא. בן רב מתאושש, והנה הכוח המשטרה שניצב מחוץ יצא כדי לבדוק מי הם זורקי האבנים. האמבולנס שמטפל באוהד שנפגע. כמה מיותר! כמה מיותר! מי צריך את זה? למה זה? אתה יודע, בתוך הלהט הזה של סיפור האבנים, עוד אמרתי על תומר ירוחם שהוא מגן שמאלי ולא מגן ימני. הערב הזה, גמר הגביע בספרד, בלבאו, מול סוארז, נאמר, מסי וברצלונה. בן רב על הרגליים, וזה מעודד, וזה טוב, וזה משמח. והשעון אומר שתמו 80 דקות של משחק. אין ספק, עם הפציעה ועם כל מה שהיה פה החילופים, השופט לא יוסיף אפילו דקה. באר שבע, 4, ביתר ירושלים 0. נסר אל הכדור הזה, ארביטמן מחכה בתוך הרחבה, נסר רואה אותו, גם בורדנה שם, אבל נסר מנסה את כוחו לבד, גם הוא רוצה להשתתף בחקיקה, למה לא? אם אין אני לי מי לי, אז הניסיון שלו מפינת רחבת 16 מטרים מוצאת את רעב, עודף את הכדור הזה לקרן. והנה עוד חילוף, עוד הזדמנות, הופעת בחורה שמעניק גיא לוי לצעיר בר שלום, ילד מבטן ומלידה בביתר ירושלים, עבר את כל הקבוצות מקבוצת הילדים, משחק בנוער, ממצטייני קבוצת הנוער, כבש 6 שערים העונה בנוער, אחד מהם לרשת של הפועל באר שבע, לרשת של רז רחמים שיושב על ספסל המחליפים היום כמחליפו של רובי לפקוביץ' כשהג'ידה איננו. קבוצת נוער שהודרכה העונה הזאת על ידי סמי מלכה. אבל כל הכבוד, תשמע, במשחק הזה לא קובע, גם שהתוצאה גם לא טובה, גיא לוי ממשיך ונותן לשחקנים צעירים לשחק, לבדוק אותם, לראות אותם לקראת העונה הבאה, עם אפשר לרוץ ולשלב אותם בהמשך בעונה הבאה. אבל תודה שיהיה שכשראינו אותם מתחממים לפני המשחק וראית אותו, היינו עכשיו הוא אמת, על הכדור. אמת, בר שלום אתה מדבר. כן, חשבת שמדובר באיזה ילד מהילדים, לא מהנוער. כן, שאיזה ילד שמצטרף לתרגילי החימום עד שידענו שמדובר בכוכב של קבוצת הנוער. האמת שאני רוצה לראות אותו, אתה יודע, בטאג' הראשון בכדור, בהובלת הכדור, באמת, רק לראות אותו אפילו בדקות שהוא משחק. בינתיים הוא שורף משטחים, כן, נראה מימין, נראה משמאל.
אריקסון. ארביטמן מחכה. הכדור הזה לא מגיע אליו. הכדור של טוויטו. הנה, תראה איפה הוא נמצא שם בר שלום, ראית? הוא רץ, עובד, שלא יגמור את האוויר. אילוס. שבע דקות. ואם תהיה תוספת זמן, אני לא יודע, אבל שבע דקות לסיום ה-90. תוכל גם אתה לעשות סלפי בסיום באצטדיון הזה, באצטדיון וסרמיל. סלפי? כן. אם אני אצלם סלפי, אתה יודע מה הראו פה? מה הראו? תראו פה את הבודקה שאנחנו נמצאים, שזה בושה. זה בושה וחרפה, רק בגלל זה צריך לעזוב את האצטדיון. אחרי תקופה כזאת ארוכה, שחקני באר שבע היום לפחות ירדו, אתה יודע, טיפה טיפה מחייכים. אפשר להגיד עליה שהיא העמדה הכי קרועה בליגת העל, נכון? כן. היא מתמודדת נראה לי עם עוד איזה מקום, לא, אני חושב. לא, אשדוד כבר לא בהתמודדות כי היא ירדה, קריית שמונה בהתמודדות. והנה אנחנו רואים, כן. בבקשה. כן. הנה. זה, אתה יודע מה, בבקשה, זה, רואים, זה עוד נראה טוב. עוד קצת, לא, עוד קצת. זה עוד נראה קצת. טוב לעומת איך שזה בפנים פה. אוי, באבוי. זה היסטוריה, בוטי. הצילום הזה זה היסטוריה. חמש אה, כן, לא, לא נהיה לעמדה הזאת יותר. זה נגמר, זה היסטוריה. טוב. תשמע, גם משחק הזה עם גולים, אתה יודע, זה גם כן. משחק אחרון בבאר שבע, הזכרו אותו, לא? מטוביץ', פרדה. יום רביעי יום הולדת, סזר, רב. תפס את הבאר שבעים כשהם רעבים וכשהם חמים וכשהם עצבניים. סוארז. סוארז. היה כאן בנוער לפני שנתיים משחק כאן בווסרמיל שבו ביתר ניצחה 1-0 משער של אבישי כהן. היום הוא על המגרש, אבל היום הוא ירד מאוכזב. תראה, נמצאים בספסל של ביתר ירושלים, אתה יודע, גם אצילי וגם תומר סוויסה שיכולים היו להיכנס, אבל גיא לוי העדיף שחקנים צעירים. תראה את מליקסון. וואו, די. ממש מילא את כלי החלב ובעט בו. אבל די, די להגזים עם עקבים. לא צריכים לצחוק על שחקנים צעירים שמשחקים בביתר ירושלים. הוזק לו פנימה, כחילה נוגח פעם אחת, מרחיק פעם שנייה. לא היה משחק, כל העונה לא היה נהנית למשחק. הקבוצות הגדולות נפגשות לטורניר רוהט, ממנו תצא מחזיקת גביע אחת. גביע האלופות. היום הזה חצינו את 600 השערים בליגת העל. בזכות הרביעייה של מכבי חיפה, בזכות הרביעייה כאן. כן. כן, ואתה לא זוכר את אלישע ביום, במשחק שהוא יושב בצורה רגועה כזאת. כן. בבקשה. 602 שערים העונה הזאת. מטוביץ'. סזר. מטוביץ'.
עבירה היא על פרדה, עבירה של אילוז, כדור של ביתר ירושלים. תשמע, לזכותו של גיא לוי היה גם כשהוא ייצב את ההגנה של ביתר ירושלים. תשמע, הקבוצה הזאת עד המשחק הזה היה לה 9 הפסדים. אם יסתכלו על הטבלה, תראו שהם במקום הרביעי גם בהפסדים. דרך אגב, יש לך את הדקה שלך. פרדה. עדיין פרדה. כדור הרוחב שלא מוציא אף אחד. כן. דקה 88. מה זה אומר? נשאר משהו כזה. דקתיים. כן. איך אני אוהב שאתה אומר את זה, אתה יודע, כל משחק. כדור של פרדה לא מוציא אף אחד. ואני אוהב לראות ביציעים עדיין את אוהדי ביתר ירושלים מודים, מריעים לשחקנים שלהם. איזו תמיכה הם נותנים להם, גם כשהם מבינים שהעונה הזאת עומדת להסתיים עם הפסד כל כך כואב. וזה הקהל של באר שבע שסוף סוף יכול לשיר, להתענג. למרות ההישגים הגדולים שהיו לעונה הזאת במשחקי בית, כאן בבית לאחרונה לא ניצחה, סיימה בטייקו 2 וגם בטייקו 1. מליקסון עכשיו אילוס יכול לבשל, כדור שלו מוצא את בוזגלו שמסתובב, מוצא את נסר וכחילה מרחיק. הדיוק בנגיעה האחרונה, הדיוק, זה מה שחסר. חצי דקה. אם גל ליבוביץ' אכן לא יעריך את המשחק הזה ולא יוסיף, ואני חושב שהוא כן יוסיף משהו, אם הוא חכם, סמלי, סמלי. אם הוא חכם מוטי, הוא לא מוסיף. היה 6 חילופים בכל זאת, לא? אם היה גם, אתה יודע מה, את כל הקבוצה אם היו מחליפים, הוא לא צריך להוסיף. הנה, הנה שתי דקתיים. דקות. כן, דקתיים, הוא רצה אותך, הוא רצה אותך. דקתיים תוספת זמן, אתה רואה? זה סמלי, סמלי. פרדה! האם ביתר ירושלים בכל זאת? לא. יש לי הרגשה לפי מה שראיתי עכשיו, הרבה משפחות עם נשים וילדים הגיעו, אוהדי ביתר שהגיעו פה לאצטדיון. אתה יודע, הרבה שחקני נוער משחקים, הגיעו משפחות שלהם. ארביטמן וגורדנה, הפעם רק ציפור. אתה מבין, מ-30 מטר הוא עושה את גול לאחד שמתמודד על שער העונה, ותראה. חבל, אה, גורדנה? צמד היה מתאים לך. שמונה עשר איומים לשער של הפועל באר שבע אומרים את הכל. לא כוחות. עיני וסיני, הצוות של אלישע לוי, גם הם, בשניות האחרונות שלהם, על הספסלים, כאן בפסרמיל. בבאר שבע. פרדה 15. תשמע, אפשר להגיד מילה טובה. גל ליבוביץ' עשה, השופט, לא גרם פה לשום מהלך, אתה יודע, לא במקום, עשה עבודה טובה, נתן למשחק לרוץ. תם המשחק. אולי תם גם עידן וסרמיל בבאר שבע. 4-0 להפועל באר שבע במשחק יוצא מן הכלל, במשחק שבו נפרדה.